שלום לכולם, ערב שבת קודש, סיימנו ספר חדש, ספר בראשית, שעוסק בעניין האבות. נכנסים לספר חדש, ספר שמות, שהפרשיות עוסקות בתחילה שעבוד בני ישראל במצרים, לידת משה, קבלת שליחות משה, והמעבר ממצרים דרך העימותים עם פרעה, והכי חשוב, הפיכת בני ישראל לעם ישראל. ונאמר רעיון מתוך הפרשה על תחילת השעבוד בדרכי משה כמנהיג. ויהיו דברי התורה להצלחת עם ישראל בעולם כולו, ולהבדיל לאילו נשמת מור אבי, יוסף חיים בן שמחה רבקה, דוד בן אולגה, ולאילו נשמת בתיה בת יונה, גאולה בת רבקה, והילדה איילה חיה בת דניאלה. בתחילת הפרשה, ויקום מלך חדש. רש"י במקום אומר רב ושמואל, חד אמר חדש ממש, וחד אמר שנתחדשו גזרותיו. וממשיך רש"י, עשה עצמו כאילו לא ידע. ומוסיף אור החיים הקדוש זכר צדיק לברכה, שנתחדשו גזרותיו. הסיבות הקודמות הם סיבבו הדבר לחדש דעתו, ולפי פשטן כל עוד שהיה אחד מהדור ההוא קיים, היה מונע השעבוד. והאבן עזרא אומר, מלך חדש פירושו כמשמעו, בלא תוספות, שלא היה מזרע המלוכה. ויש לשאול, וכי מלך כביר כפרעון, ירא מאדם כלשהו, להיות לא החלטים ולעשות עצמו כאילו לא ידע? נבין זאת מחיינו אנו. כשאדם מתמודד למשרה בכירה, ראש עיר, ראש ממשלה, מן הסתם מבטיח הבטחות, ואכן נבחר למשרה נחשקת. אם חכם הוא, לא יעזוב הבטחותיו בטריקת דלת, אלא תחילה יממש הבטחותיו, ואפילו ירד אליהם וידבר איתם בחום. וכאן בפסוק ויקום מלך חדש, סופי תיבות שכם, והולך עמהם בחום, שכם אל שכם. אזי יוכל להעמידם על הפסול שבהם, שאומר להם נרפים אתם נרפים, ובכך להישאר מלך עם ברכתו של אביהם יעקב, שנתברך שנאמר ויברך יעקב את פרעה ויצא מלפני פרעה. בהמשך הפרשה ובמקביל לגזרותיו של פרעה, וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור אלוקים את בריתו את אברהם, את יצחק, את יעקב. מגדיל הקדוש ברוך הוא את מושיען של בני ישראל, ובוחר במשה, רעיה מהמנה. ונגלה הקדוש ברוך הוא אל משה, אף על פי שמשה כבד פה וכבד לשון. נותן לו האותות, ושלוחו לפרעה, ולבני ישראל כמושיען, ולצאתם ממצרים. משה מתמהמה, ומתרצה ועוסק בשליחות. ובתוך כל זאת, ויחר אף השם במשה. מה העניין הכעס בזמן שהקדוש ברוך הוא כביכול צריך את משה? הקדוש ברוך הוא יודע ליבו בדעתו של כל אדם, ובפרט במשה, שרפה במחשבתו. ויחר אף השם, סופי תיבות רפה, שרפתה מחשבתו מלעשות דברי הקדוש ברוך הוא, ומחשבה מביאה למעשה חס ושלום שיפר דברי הקדוש ברוך הוא, וזאת מורמז מאותו פסוק עצמו. ויחר אף השם, סופי תיבות במהופך הפר. ונלמד יסוד מהפרשה וממשה, כשלאדם יש אתגר ומהלך כלשהו בחייו,
יש להתמיד במחשבה ובעשייה, שמחשבה מביאה לעשייה, ולא להרפות מהדרך הנכונה, ובחוכמה, גם אם צריך לענות למאן דהוא, אפילו למלך. ומסופר על שליט מצרים והרמב"ם, ששימש בזמנו כרופאי חצר, ושרי המלך קינאו ברמב"ם, וניסו להבאיש את ריחו בעיני השליט. ובאחד ההזדמנויות, כשכינס את שריו ויועצי חצרו, שאל השליט את הנוכחים שאלה ישירה, מה ערכי וכמה אני שווה? כולם שתקו, והרמב"ם בחוכמה השיב, הערך שלך הוא סכום פעוט. נעלב המלך וזעם, שבגדי מלכותו לבד שווים הון תועפות. הסביר בחוכמה הרמב"ם, אכן הבגדים, הכתר והתכשיטים שווים הרבה כסף, אך אלו חפצים חיצוניים שניתן להסירם, והדגיש כי מעלתו של מלך אינה נמדדת או תמונה ברכוש או במראה חיצוני, אלא בחוכמתו ובצדקתו. ועוד כבודו, אתה כמו הגשם, כשגשם יורד, בתחילה מציף שטחים והאדמה בוצית, אך לאחר זמן הגשם מצמיח השדות והפרדסים שנותנים יבול ומזור לכל. כך גם אתה, אדוני המלך. החלטותיך בתחילה נראות מזיקות, לאורך זמן החלטותיך לתועלת ולטובת הכלל. המלך התרשם עמוקות שהחמיא לבינתו, ובו בזמן לימדה אותו ענווה. בזה האיש משה שלימד אותנו מה זו ענווה, שנאמר והאיש משה ענב מאוד מכל האדם. שבת שלום ובשורות טובות לכולם.